ציפור בקצה ההר, כתבה ריקי זקן. עמדה ציפור בקצה ההר, המתינה שיבוא מטר. מקצה ההר השקיפה הציפור, השמש באה לנשק לה במקור, ונחמה אמרה המטר, יגיע עוד זמן מה. השמש לחשה לציפור באוזנה, אני מסתובבת מעונה לעונה, והשמש מעט התלוננה על הענן, אמרה השמש לציפור הקטנה. הענן בא לו פתאום, נעלם החום, נדמה כך פתאום, והציפור שאלה, האם הענן יגיע היום? כי כאן עומדת בקצה ההר, ממתינה שיבוא מטר. והשמש לא יודעת אם היום, אם מחר, הענן לה לא אמר, מתי יביא מו מטר. לפעמים בענן רק להסתיר, טס על גבי רוח ביום סגריר, מביא משב קריר. מתנער וממשיך למקום אחר, וציפור קטנה בקצה ההר רוצה שישאר. שואלת ציפור מקצה ההר, מתי יגיע המטר? כשיבוא המטר, תנדוד הציפור מאזור הקור, היא תעוף מהר ותמצא אר אחר. מקצה ההר תשקיף ציפור, השמש תנשק לה במקור, ותספר על ארצות הקור.